לכם ערב טוב, תודה שאתם מצטרפים אלינו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו. ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלד. תודה רבה, תודה רבה. כיף. מה קורה? כיף להיות פה. בסדר, ברוך השם. ימים דרמטיים, מעניינים. דרמטיים מאוד, וואו. אפשר להגיד שמשעמם. בבית הקלפים לא היו מצליחים להמציא כזאת עלילה. תשמע, מפלגת העבודה עכשיו מצביעה על כניסה לממשלה. מה שיפה במפלגת העבודה זה שהם, בניגוד לליכודניקים, הם לא תאבי שררה, בצע, כוח, שלטון. הם ערכיים, הם אידיאולוגיים. קיצור, אני מחכה לכתבה של ציון אנוס מחר, שתראה אותם, את הברברים הזה. את המריבות. מה אתה אומר? וואלה, מה אני יכול לומר? בינתיים, ברוך השם, המדינה נשמרת מהקורונה, יש אתגרים והרבה, בטח נדבר עליהם. אגב, רציתי להעיר לך, יש ספרים. יש ספרים, כן. אתה מסתפר במחתרת, אני שמרתי על החוק, אני מחר הולך לספר. יפה, יישר כוח, מתן פלג. ארי גאלה, רבותיי, מה קורה? ארי, יש ספרים. יש ספרים. יש ספרים בירושלים. יש ספרים. מה קורה? כאן נפלה לו אחד מהם. בסדר, אתה יודע, בכל חוויית הבלתי נודע הזה שיש שאופפת אותנו מתחילת הקורונה, זה מתחיל כזה לחזור, אתה יודע, מתחילים היום עוד משהו נפתח, עוד צעדים קדימה. בסדר, עדיין, הלא נודע עדיין לא קיים, אבל בתוך הלא נודע הזה שאנחנו כבר נמצאים בו, זה מתחיל להשתפר. יפה, אוקיי. במצפה רמון נמצאת איתנו האחת והיחידה, השמאלנית עמוקה ועמוקה ועמוקה, דינה דיין המכונה, דינוש, מה העניינים? מה נשמע, חברים? מתגעגעת אליכם מאוד. היא מגוונת את החדר. זה הדדי, מה קורה במצפה? הכל... מעולה. כן, הכל נראה טוב. יוצאים למדבר, יוצאים להרים. שכוח גדול. בסדר, אז אנחנו כמובן נדבר איתך פה בתוכנית, את חלק מהפאנל בשלט רחוק, בזום, כמו שאומרים. אבל אם זה בסדר מבחינתכם, בואו נתחיל פשוט. קדימה. אוקיי, דופקים על פחים, סוחרי שוק מחנה יהודה יצאו היום, אני הייתי עם ריקלון, יצאתי שבוע שעבר לשוק מחנה יהודה, פגשתי שם סוחרים עצבניים מאוד, מאוד לא אוהבים את מה שקורה, אמרו שביבי לא יבוא לפה יותר, נגמר הסיפור, אין לנו פרנוסה, נותנים לסופרים, נותנים לזה, וגם היום, תקשיב, סופרים נותנים להם, ולשוק מחנה יהודה ושוק הקרמל ולשווקים לא נותנים, מה אתה אומר על זה? צריך למצוא פתרון, זה בטוח, וגם קשה לבוא ולומר, חבר'ה, קצת סבלנות, צריך לפתוח, צריך לראות, והנה עכשיו כבר פותחים, אבל לאט לאט, צריך קצת עוד קצת סבלנות. בוא, בסוף... לא, אבל יש פה קטע, למה לסופר כן? הסון הדרמטי יותר של העולם בעת. למה לשוק לא? למה לשוק לא? אם אנשים במילא כבר הפנימו את העניין, צריך לשמור על מרחקים, בן אדם יש לו בסטה, עומדים בתור, יש פקחים, הולכים, למה לא? אני גם אהבתי את הרעיון שהתחילו לדבר על לעשות כמו ססלים כאלה, סוג של סימונים שבאמת אנשים יוכלו לעמוד בתור, ואני מקווה שיתנו לזה לעבוד. יש הבדל בין המחאות, יש פה כמו בעמק הבכה, שאתה לא יודע מי האויב ומי החבר. יש גורמי שמאל קיצוני מאוד, להבדיל, כן. גורמי שמאל קיצוני מאוד, בעלי אינטרס ובעלי הון, שרוצים שהמחאה תמשיך, וקוראים לבעלי עסקים לא לפתוח ולא להחזיר את השוק. איפה אתה רואה את זה? מה זה כל הדגלים השחורים? לא קשור אבל לזה. זהו. הדגלים השחורים זה בללה לנצי קבוע, גנבו לנו את המדינה, קץ הדמוקרטיה, הדמוקרטיה מתה, היא חיה, מושמת, יש מכונות הנשמה. ולהבדיל, יש את בעלי העסקים, כמו בשווקים, שבאמת המחאה שלהם היא נכונה וצודקת, צריך להקשיב להם. אוקיי. צריך לדעת, לסנן. כן, דינוש. ינון, אני לא יודעת שמתן מכניס את זה לאותה קומבינה. היום התאבד אחד מהסוחרים של שוק מחנה יהודה בגלל המצב. לא, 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 לא. לא, דינה, היו... אוקיי, תתקן שאני לא אעשה פייק ניוז, נו. לא, לא, אלה היו הכותרות, ואחרי זה היו דיווחים מהמשפחה שלו, שהיו שם דברים אחרים, ואת יודעת שבדרך כלל, לא רוצה להגיד, בן אדם שמתאבד, בדרך כלל יש לזה דברים יותר עמוקים וכל מיני קשרים, והמשפחה אמרה שזה לא הסיפור. ובלי פופוליזם זול, כי דווקא סיננתי ועמדתי על כך שיש הבדל. אז לא לומר שאני... אוקיי, מתן, אני רק אומרת, שנייה, אי אפשר לשים ביחד את המחאה שבעיניי מחאה אליטיסטית, שאין לה שום קשר למציאות של הדגלים השחורים, למה שקורה כרגע בשווקים, דרך אגב, גם בשוק של באר שבע, גם בשוק הכרמל, שבאמת אנשים איבדו את מטה לחמם,
אני אגיד את האמת, לי יותר נוח לקנות בשוק מאשר להיכנס לסופר, גם כי זה יותר זול, וגם בגלל שאנחנו, שזה יותר פתוח, האוויר פתוח, אני לא מבינה הסוחרים בשוק צריכים לסבול, במיוחד שאתה יודע, אתה רואה את איקאה נפתחת, זה לא צורה. אוקיי, ארי. תשמע, האמת שאני לא מכיר את הפרטים שם בשוק, רק כאילו בסוף כל היציאה החוצה, אסטרטגיית היציאה בנויה על, על, על מלא תפרים, על תפרים, טלאי על טלאי של בעצם משהו שלא לא התנסו בו, וכרגע אנשים מתחילים להמציא את הסיפור הזה מחדש. ולכן מתבקש שפשוט הגורמים יגלו כמה שיותר אוזן קשבת לכל אותם האנשים בשוק. ראיתי שמשה ליאון היה בין האנשים שיזמו את הדבר הזה בכלל כדי לתת מענה לאנשים האלה. אני לא מכיר ברמת הפרטים של השאלה, אבל קשב, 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 כי יהיו כל הזמן דברים מורכבים ומתוסבכים ביציאה החוצה. אבל בסך הכל המהלך הוא, אנחנו רואים שמשחררים די מהר. נכון. משחררים, משחררים, משחררים. נכון, ולכן שאלת מדוע חנות ברחוב ואת השוק לא, אז אני לא יודע לענות, לא מכיר את הפרטים שם, אבל לכן קשב, קשב לאנשים, כי כשאמרתי גם את מנכ״ל משרד האוצר שאומר, אנחנו עושים טעויות והם מודעים לעובדה שהם עושים טעויות, רק צריך לתקן כמה שיותר מהר. אנחנו ממשיכים או שאתם... אני רוצה להגיד משהו. בוא נראה רגע, הנה אבי שושן צייץ. קמתי הבוקר להודעה נוספת על נפטרת מקורונה באיכילוב ב-94 עם מחלות רקע קשות ורבות. לא הוצאתי דיווח על זה, כשהגיל הממוצע הוא 82, מחלות הרקע הן סרטנים, סופנים, דמנציה ואלצהיימר, וחלקם הגדול כבר הגיעו מונשמים בלאו הכי, זה לזרוע חול בעיני הציבור. סיימתי להיות חברה קדישה. וואו! הוא צייץ ומחק. הוא מחק את זה אחרי זה, אגב. כן, דינה. הוא צייץ ומחק. כן. מה רצית להגיד? רציתי להגיד שלפעמים לא כזה נורא להצטרף לסאונד הזה של אנשים שנמצאים במצוקה, ולא כל דבר הוא אנטי ביבי. אין פה סיפור אנטי ביבי. מה הקשר של ביבי? עכשיו אי אפשר לקטור אותך כי את כאילו בזום. אפשר, תקטט. אז לא, זה לא קשור, סליחה, זה לא קשור לביבי, זה לא קשור לשום דבר. זה קשור לזה שאנחנו עדיין בעיצומו של משבר בינלאומי שלא היה כזה בעת החדשה. וזה צריך להבין. כן, אבל... אני כן חושב... רגע, שנייה, ראית נסיים. בוודאי שחשוב לראות איך פותחים את השווקים, ואיך עושים שוב את הסימונים האלה, וזה גם לא הוגן לבוא ולומר, אנחנו צריכים את הסבלנות הזאת. אבל לבוא ולומר גם בפופוליזם, תפתוח, לפתוח, לפתוח, זה גם לא נכון. תפסיק רגע, נו, בחיית, אני לא באולפן, אז תהיה רגע בן אדם איתי, שנייה. כל מה שאני מנסה להגיד, זה קשה. הוא אנטי ביבי פה, זה לא כל דבר בתוך הסיפור הזה. יש פה מצב באמת באמת קשה, שאנשים גם יוצאים למחות, וזה לא סוף העולם גם להזדהות איתם מדי פעם. זה לא כזה נורא. אוקיי. ועכשיו תיק תקשורת. אוקיי, מאיר שלו כתב היום מאמר בידיעות אחרונות, יום זיכרון באיקאה, והוא אומר, לא יכול להיות שפותחים את איקאה, וזה חבר של הרבי מגור, ואתם רוצים, נגיד, כמו בכל שנה אמור הייתי לעלות בעוד יומיים לאותם שני קברים, באותן שתי חלקות צבאיות, וכו וכו, אני נוסע, טוב, זהו, מתחיל, איקאה נפתחה ולא נותנים לעלות לקברי החללים ביום הזיכרון. בבקשה. אתה רוצה לפתוח עוד פעם? אני לא אוהב להסכים עם מאיר שלו, אבל הוא צודק. למה הוא צודק? אני לא יודע למה בכלל פתחו את איקאה. אני בכלל חושב שמקומות שעם אוויר פתוח, נראה לי הגיוני שיש להם פחות סיכוי להידבקות. ולכן, כן, זה מביך, אבל זה, כמו שדוב אמר, בוא, בסוף, יש חריקות, זה הגיוני שיש חריקות, מה לעשות? לא, רק שנייה, יכול להיות שהוא צודק שלא היו צריכים לפתוח את איקאה, וזה גרם תורים. הוא צודק גם בזה שהיו צריכים לפתוח את בתי העלמין ביום הזיכרון? אני לא יודע. אגב, קודם כל, אכיפת החוק אמרו שמשפחה שכולה שתתעקש, הרי לא ייתנו לה קנס. יש פה מהלך, בוא, המדינה באמת עדיין בפחד, לא יצאנו מהסכנה. לא הבנתי את התשובה שלך. וזה לא הדבר היחיד שהוא אמר, כי הרי מה ש... רגע, דין, השנייה. מר גלה רוצה גם להשחיל מילה. מה שמאיר שלו עשה, הוא קרח את כל הסיפור הרגשי הסנטימנטלי הישראלי בתוך ליצמן החרדי, אנחנו מכירים את זה שהוא לא עושה צבא, בלה בלה בלה, ואמר שליצמן, בגלל שהוא חסיד של האדמור מגור, נתן, פתח את איקאה שהבעלים שם קומבינה. שחיתות. שחיתות וזה. עכשיו, בעיניי זה מעשה נבלה, זה מנובל, כי אתה, הוא אומן של מילים, הוא מכיר את המשחק, הוא הבין בדיוק על איזה רגשות הוא פורט ומנבל,
לנגן, והוא הבין בדיוק מה הוא מכניס שם. עכשיו, היית יכול להגיד שכל זה עוד נעשה בתום לב, אבל מרגע שיצא מנכ״ל משרד הבריאות, ויצאו הגורמים הרלוונטיים, ואמרו, אין קשר בין הדברים, ובכל זאת אין התנצלות, אז זה מנוול. כל הכבוד לך שזיהית את זה, אגב. אז זה אפילו לא חשבתי. נו, זה העניין. לא, העניין... בידיעות אחרונות, שם את זה בעמוד הראשי. חצי עמוד ראשי של העיתון. זה המניפולציה, עוד פעם, החרדים, מוצצי אדם, המושחתים. אבל אפשר רגע לכפור, כי באמת היה פה איזה עניין. באמת הפתיחה הזאת של איקאה הייתה מוזרה. אתם חייבים להודות בזה. ארי, זה היה מוזר. במיוחד בימים שכל השאר לא נפתח. מה זה קשור לבתי העלמין? סליחה שנייה. מה זה קשור לבתי העלמין? יש פה בעיה של קורונה, אי אפשר שמיליון וחצי אנשים יהיו בבתי העלמין ביום הזיכרון. זה פשוט אי אפשר. גם אי אפשר שאלפי אנשים יתקהלו בתוך מקום סגור כמו איקאה. אז את זה אפשר ואת זה אי אפשר. יש פה משהו שהיה... ומה זה קשור לרבי מגור? רעמו אבל על ההשוואה. מה זה קשור לרבי מגור? יש פה המון פופוליזם. התראיינה פרופסור עידית מטות, והתחילה לדבר על היסטריה, שיש היסטריה ואין אסטרטגיה נכונה. היא בעצמה, לפני חודש וחצי, ביקשה מויטרינרים מכונות הנשמה של בעלי חיים שיעבירו. יותר היסטרי מזה, אין. בסדר, ואיך אתה משפיע? אתה שמעת את הדברים שלה אצל רינה מצליח? שמעתי מה שאלו בטוויטר, עם כל הכבוד. כן, במקרה את זה שמעתי. אני שמעתי במקרה לפני כמה דקות, והיא דיברה דברי טעם. היא אמרה, אנחנו נמצאים במצב שאנחנו מוכנים לקרב, אבל הקרב לא מתחיל. זה מה שהיא אמרה. אין שום בעיה. סליחה, בתי החולים צריכים כסף. זה אני אגיד לך מה הסיפור. הסיפור הוא כסף. כי אנשים הפסיקו ללכת לבתי חולים, והם עכשיו עושים קמפיינים שאנשים יחזרו לבתי חולים, וזה בסדר, לגיטימי, והכל טוב, וברוך השם שאנחנו לא במגפה נוראית. זה לא צריך להיות על חשבון ברסי. זה הכל. לא צריך להרוג אותו בשביל עכשיו לקמפיין של בית חולים. הוא לא יעמוד כל כך מהר, זה בסדר. מה? עם רמת האדישות של הבן אדם הזה, הכל בסדר, לא ראיתי דבר כזה. איזה אליפו. תשמע, פרופסור עידית מטות, או אם פספסת השם שלה, תראה, הבעיה באנשים כמוה זה שכאילו גם את הדברים שהיא אומרת, אתה שומע איזו התנסות ופטרונות ואיזושהי הבנה שרק היא יודעת ומכירה, ואז רגע אתה מגלה שחודש לפני כן... בסל התרופות זה לא היה. פתאום מה מתברר מהארכיון? שהיא בכלל לא הגיעה. היה קטעייטם עליה בוויינט שהיא לא הגיעה בכלל לישיבות של סל התרופות. והיא הייתה מהלחוצים הראשונים. עכשיו, יש משהו יפה בזה שעובדי מערכת באים ואומרים, חברים, אנחנו מוכנים, זה בסדר, בואו נתקדם, אתם יכולים לשחרר. חברים, תודה רבה על החלק הראשון של התוכנית, היה בסדר גמור, תודה, אתם יכולים להשתפר עוד טיפה. נצא להפסקת פרסומות ונמשיך. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ונמצאים איתנו פה גם מתן פלג, וגם ארי גלר, וגם דינה דיין, וכולם נמצאים פה, ואנחנו רוצים להמשיך בתוכנית קדימה. אני יושב ומסתכל על הדיון הזה, ואני שואל את עצמי, איפה שועלי הליכוד? איפה יריב לוין, איפה זאב אלקין, איפה אנשים שיודעים... זה שהשמיים סגורים ואתה פה, זה לא אומר שכולם... איך קורה שכל הדיון הזה מנוהל על ידי מפלגה שמונה פחות משליש מהקואליציה. שותף זוטר לגמרי בקואליציה המתהווה, והשותף המזוטר הזה מנהל, איתן, אני לא אעמיד פנים שאני לא מחבב אותך, רק כי עכשיו אנחנו משני צידי המדרס הפוליטי. אתה לא העברת חוק מימיך. ועכשיו יש פה חבילת חקיקה שמשנה את תולדות הדמוקרטיה הישראלית, ושלחו אותך לנהל את זה, ואין פה אף אדם שבאמת מבין לא בחוקי יסוד, לא בהליך פרלמנטרי, שום דבר. טוב, היום זה היה חוכא ואטלולא בטוויטר, כי עקיבא נוביק ענה לו, לא רוצה לפגוע, אבל שרים לא מגיעים לדיונים של ועדות הכנסת. כלומר, הוא התחיל להגיד איפה אלקין, איפה לוין, איפה זה. אבל מצד שני, גם הליכוד עזב שם את כחול לבן להתעסק בכל ענייני ה... אז מה? מה שמדהים, אתה יודע, זה מדהים. אנחנו באים, תרצו, נמצאים לא פעם ולא פעמיים בכנסת. בוועדות וזה, יש לנו הרבה... מעולם לא ראיתי אותו בוועדה. יאיר לפיד לא נמצא, הוא אף פעם לא נמצא, הוא אף פעם לא בכנסת. תמיד הוא בשמיים הפתוחים הרי. ופתאום הוא משחק איזה משחק, שואל איפה כולם. זה כזה הצגה, הוא כזה שחקן. אני לא קונה את זה. לא קונה.
תשמע, יש, זה מתחלק לשניים. קודם כל, זה זמנם של החדשים בליכוד לבוא ולסמן מטרות, כמו שלמה קרי וכמו כל מיני אנשים האלה, לסמן את הדגלים של מערכת המשפט, מנדלבליט וכל האחרים. ושתיים, עוד משהו שהיה שם היום. תשמע, השמאל מרשה לעצמו לדבר לימין בצורה גסה ואלימה, שבאמת, כאילו, זה כל פעם חוצה את הרף של עצמו. עכשיו, אתה רואה את אלה, את החבר'ה של כחול לבן, שעכשיו הם יעד הספיגה העיקרי, והם עוד לא יצאו מהאלם, אז ניסן קורן וכל האלה, הגיע הזמן שהם יצאו מהאלם, לא צריכים לעמוד שם כברווזים במצווה. תקשיבו, אני קראתי את ומיקי לוי. בסוף השבוע, אני רוצה להגיד לכם, אולי אני מתנהג כמו איזה, אני לא יודע, איזה ילד קטן בזה. אני הייתי מזועזע. איזה מילים כותבים על ראש הממשלה? מאיר מושחת, גנב, רמאי, תחמן, כל התינופת, זה כאילו פותחים איזה פח זבל. זה לא יאמן. איך העיתונאים מרשים לעצמם לדבר פה על ראש הממשלה? תינוף בלתי פוסק. אתה פותח את העיתונים, פותח ידיעות אחרונות. נחום ברנע, סימה קדמון, בן דרור ימיני, יהודה נוריאל, מאיר שלו, משהו מטורף. אגב. לא לדבר על הארץ, כן דינה. אתה מרשה לי לטנף על יאיר לפיד רגע? כן. טוב, אז אני רוצה להזכיר לאנשים כמה דברים על יאיר לפיד, שלא ישכחו שזה הבן אדם שהמציא, כאילו, יש איזו תפיסה בישראל ששמאל, אתם יודעים, זה האליטיזם הלבן וכו'. אבל אנשים באמת שהם משמאל אמיתי, צריכים להיות אנשים פתוחים, מכילים, ליברליים. יאיר לפיד המציא את השיסוי במדינת ישראל, הוא המציא את הקונספט הזה. הוא המציא את שנאת החרדים, הוא המציא את שנאת הערבים. יש פה קרב עם ליברמן, יש פה קרב עם ליברמן. יש לו קרב עם ליברמן, אבל ליברמן זה התמיד שלו, by far. מי שמריץ את האג'נדה הזאת מהרגע שהוא נכנס לפוליטיקה. אז עכשיו הוא נהיה הנביא של השמאל, כי הוא זה שבעצם השמאל הישראלי ממוקד קולו בכן ביבי, לא ביבי, כן, זה השמאל הישראלי. אין שום אג'נדה אחרת שמכילה בכלל את המהות של השמאל הישראלי. ומי שמנהל את זה עכשיו, זה אדון שנאת זרים, שנאת ערבים, שנאת חרדים, שנאת כל מה שבצבע שלו, שנאת מזרחים, אדון יאיר לפיד. הדבר הזה הוא עצוב מאוד, זה פשוט מראה בדיוק לאיזה שפל של מדרגה הגענו. ממש ככה. אוקיי, עוד הערות בעניין הזה הפוליטי, ממשלה כן, לא. רק הערה קטנה. כן. מה שאנחנו רואים בעיתונים המרכזיים, מה שאתה דיברת עליו נגד נתניהו, אני חושב שברשת החברתית זה בכלל זועק לשמיים. ההסתה לא, נגד בסדר, ראש הממשלה... לא, בסדר, טוקבקים, אתה אומר, אוקיי, אני לא יודע מי זה הטרול. איומים ברצח, קריאה לדקירות. לא, אבל יש הבדל עם איזה טרול, שכן, חשבון שקוראים לו לפידות, ואתה עם תמונה של חייזר, מאשר, אז זה דבר אחד. מאשר שאתה קורא את העיתונאים בכירים, פשוט ללא בושה, תראה, ללא בושה. תראה, במקור ראשון, בעיתון שמרני באמת לא תראה את התינופת הזאת. זה דבר שאנחנו התרגלנו. מאיר כהן אמר היום ליועז הנדל, אתה לקחת או גנבת כסף, זאת אומרת, זה בערך היה המינוח שהוא השתמש כלפיו, הבן אדם יושב מולו לפני יומיים, היה איתו באותה מפלגה, וככה הוא אומר. כן, והוא אמר לו על ההטרדות המיניות. אז הוא החזיר לו בזה, יועז הנדל מסתבר, לא סותם את הפה, סוף סוף מישהו שלא סותם. אוקיי, בואו נמשיך. שר הבריאות יעקב ליצמן אישר היום כי פנה לראש הממשלה בנימין נתניהו והודיע לו כי ברצונו לשמש בתפקיד שר במשרד השיכון במקום בבריאות. אחרי כעשור במשרד הבריאות במקביל לתהליך יישום אסטרטגיית היציאה ממשבר הקורונה בישראל ולקראת הקמת ממשלה חדשה, הגעתי להחלטה שלא לחזור למשרד הבריאות בפעם הרביעית, כתב ליצמן, ולהעדיף להוביל מהלך רחב לפתרון מצוקת הדיור בישראל במשרד השיכון. טוב, ליצמן זה סיפור, תשמעו. כל מה שקרה, בהתחלה הוא היה כוכב, כוכבו לא דרך, הוא עם. דרך אולי. הוא עם, דרך. והוא גומר על הקרשים. הוא גומר על הקרשים, באמת, כדמות הרעה בסיפור של הקורונה. בר סימן טוב מקבל תשבוחות. אז אני לא מדבר על אלה שכל היום מקטרים, כולם רעים, כולם זה. אני מדבר באופן כללי. בר סימן טוב מקבל תשבוחות, ביבי מקבל תשבוחות, את ליצמן הרגו. הוא תלוי באיזה תקשורת, בתקשורת החרדית... אתה כל הזמן מתחיל אתה, טוב, נו יאללה, תתחיל. לא, סיימתי, רק הערת ביניים, שחוץ שבתקשורת... בבקשה, דינה, בבקשה, תתחיל ליאת. אני חושבת שבאמת זה בסה, כי אני זוכרת באמת את תחילת הקדנציה שלו, והוא היה... הוא באמת היה... הוא היה ממש סבבה, אבל
משהו זה קרה בצדק שם אבל, בדרך. זה בצדק או שזה בגלל שהוא חרדי או בגלל שהוא לא אני יודע? לא אני חושבת שמשהו קרה שם ואני חושבת שגם האדמור מגור בחוכמתו הבין את זה. הוא הבין שבשנה האחרונה, שנתיים האחרונות, ליצמן עשה נזק גם לחסידות וגם לציבור החרדי בהתנהלות שלו. אני חושבת שהוא לא צריך להיכנס למשרד השיכון, הוא צריך כבר לפנות את הדרך ויש קולות כאלה בג' שמדברים על החלפה כבר, החלפה של דור שהגיע כבר הזמן, וזו התחושה, בעיניי זו התחושה, ארי, תתקן אותי אם אני טועה. ארי. אני לא, כאילו, אני לא שמעתי משהו ספציפי עכשיו על ליצמן, שגם לא ייכנס לשיכון ושכאילו צריך, זה אני לא מכיר, תראה. ליצמן כמו שאתה... תראה, תקשיב, זה בצדק. תראה, הוא הראשון שסגר את השמיים, צריך להגיד את זה. אז זהו, אז בוא נדבר רגע שנייה. קצת שני, כל מיני פרשות, המלכה לייפר, כן נשמע להורות, לא נשמע להורות של הקורונה, מסעדה שהוא פתח שם באיזה קומבינה, זה כל מיני... תשמע, כאילו, אתה יודע, זה... עוד, לא יודע, איך אומרים, אין אשן בלי אש, דבק עוד רבע ועוד רבע ועוד רבע. אז אנחנו יודעים שיש אשן בלי אש, והשאלה היא כזו, בסוף תראה, אין ספק שהתיאור של הטרגדיה שלו היא נכונה, בסוף הוא מסיים את זה לא כמו שהוא רצה לצאת משם. אבל יחד עם זה צריך לזכור, כמו שתיארת את המורכבות. כי אין ספק שברפש שהצליחו להדביק לו, אז נכון, אז הוא לא קיבל את ההוראה, הוא כן או לא, גולדיס המסעדה כן או לא, ומלא כאלה כן או לא. מצד שני, ראינו שהוא סגר את השמיים לסין, והיה נקט את הצעדים הראשונים בסיפור של הקורונה, יש לו רפורמה בתחום השיניים, יש לו רפורמה בבריאות הנפש, סיעוד, MRI, צמצום פריפריה מרכז, הוא פתח בית חולים ראשון, זאת אומרת, בסוף יש לו בארסנל... ובסוף מערכת הבריאות הוא עמדה בכבוד. נכון, בדיוק. וגם בר סימן טוב, הוא מינוי שלו, זאת אומרת, רגע, במילה, כשמדברים בעצם על הפתיחות המחשבתית של שר בריאות להביא מישהו מחוץ למערכת, הוא היה שם. מצד שני, הוא גם כוחני באופן שלא תמיד, הרבה פעמים מתחבר. אבל כן צריך לתת לו באמת את הפרגון בעיניי. בוא, בסוף היה פה מבחן פתע למדינות, לממשלות, למערכת הבריאות. מערכת הבריאות קורסת, היא לא קורסת. אז כנראה שמגיע לו את הקרדיט על זה. וגם שבני ברק הייתה בכזה הסגר, בסוף יש שם קהל חרדי. כלומר, כמה אנשים אנחנו כבר מכירים שנבחרי ציבור כאלה? אוי, חבל. תיק הבריאות לא הוצא לנו. למעשה, מאז הפגישה עם ראש הממשלה בשבוע שעבר, לא התנהלו שום מגעים. אני לא אותם ש... ראש הממשלה עושה מאמצים כבירים להכניס אותנו. מתחילת הדרך אמרתי ואני עומד מאחורי זה שאם יוצא לנו משהו שיאפשר לנו להשפיע בממשלה ניכנס, אם לא נשפיע לא ניכנס, אין לנו עניין בחימום כיסאות, יש מספיק כיסאות חמים בממשלה החדשה. אוקיי, בנט, עוד סיפור. אני אגב אומר שיש סיכוי רב שהוא נשאר בתפקיד שלו ולא תהיה ממשלה, אבל זה רק אני אומר, כן? והוא בינתיים ממשיך וממשיך. גם את אומרת את זה? כן, אני חושבת שזה כאילו... זה מה שאני קולטת ממה שהולך להיות, זה מה שרציתי להגיד לך קודם, לשאול אתכם אם זה... קודם כל זה עצוב לשמוע ככה את... בנט נשאר בחוץ עוד פעם. כל פעם זה קורה להם, זה מדהים. איך הם לא לומדים? זה פשוט מדהים. מה הבעיה? מה הדרמה? מה קרה להם? מה קרה? כל פעם משאירים אותם בסוף. כאילו, האנשים האלה שמרו על ביבי במשך השנה האחרונה, חבל על הזמן. את מתארת את... אני, כאילו, יש לי תחושה שכמעט כל תיאור של אייטם הוא עובר דרך הפוזיציה של ביבי או לא ביבי. כי הם לא כזה שמרו על נתניהו, האנשים האלה היו האחרונים שנכנסו תחת ה... לא, הם היו בבלוק, לא נכון. לא, שנייה, בבלוק נכון, אבל הם נכנסו לבלוק אחרי שבעצם הם היו תקופה ארוכה, הם התנערו מכל הדבר הזה, כתב אישום, לא כתב אישום, אתה זוכר את שאלות הדרוקרים למיניהם? לא, אני שואל במובן שסליחה, עוד לא נגמר שום דבר, מציעים להם תיקים, יכול להיות שהוא יהיה שר הבריאות, בעזרת השם, למה לא? אני מקווה בשבילו, הוא שר מצוין בעיני. אם הוא לא יקרא לו פנימה להיכנס. לא, הוא יכול לתת להצריח שם לכחול לבן שהם יקבלו את הבריאות, ואז הוא מקבל את החוץ ונותן לליכוד. יש לו גם לחץ בליכוד. בנט צריך להיכנס. בנט צריך להיכנס. ואני חושב שהוא צריך לפרגן להם לימינה. אני חושב שהוא צריך לתת להם את זה. כן, כן. נתניהו צריך לתת להם להיכנס, אני חושב שזה טעות לא לתת להם להיכנס. וכן, מגיע לו, תשמע, בסוף, בוא, עם כל הכעס וכל הזה, מגיע לו שאלה יותר יציבה כשבנט הוא בפנים, למרות שאני חושב שנתניהו לא חושב ככה.
מה אתה חושב, שהוא רוצה אותם בחוץ? שהוא יכול להיות שבקבלת החלטות של תוכנית המאה, הוא לא בסדר, הוא לא בסדר. וזה טעות. כמו שאני אמרתי, שגנט יצא גבר, הוא היה צריך לצאת איתו גבר. יצא איתו. ושהם היו בבלו... נכון, ושהם היו... בסדר, יצא... מה בסדר? אמרת, גם סופר לו עם סופר. אמרתי בסדר, יצא, הוא היה להגדיל. אמרתי בסדר, עשיתי עם היד ככה, בקטנה. כי הוא ניסה גם לעשות ממשלת מיעוט, בוא, אנחנו יודעים. בפנים, כן, דינה. אני רק רוצה להגיד לכם שוועידת מפלגת העבודה אישרה עכשיו את הכניסה של פרץ ושמולי לממשלה, כמובן, כמובן שאישרה. זה היה מאוד מאוד צפוי. אז אבל לא דרך המלך סלולה בפני, מפלגת העבודה תיכנס לממשלת האחדות. כל הכבוד. זה... אני יכול לציין כל הכבוד, אפשר לומר את זה? כן. כל הכבוד. מה כל כי הכבוד? כי יש, פעם נכון. היה פה עבודה. שמאל לאומי ערכי, נכון. וזה טוב למדינת ישראל שיהיה שמאל לאומי ערכי. ולצערי השמאל הלאומי הערכי הוא קטן מאוד בשנים האחרונות, והיום זה אמיר פרץ ואיציק שמולי. אבל הם צריכים להיכנס לממשלה, וזה טוב שהם נכנסו עם כחול לבן. אתה יודע למה הוא קטן? למה מפלגת העבודה התרסקה ככה בשנים האחרונות? כי הם לא היו, הם לא השמאל של פעם. נכון, היא הלכה מהרגע ששלי יחימוביץ' גם השתלטה על המפלגה, ואחר כך קראה לבוז'י שהוא כביכול זוחל, ובעצם כיסחה לו את הצורה. וכל, בעצם השמאל הפך להיות כאילו שלוחה של מרץ, ושכחו לחלוטין מה זה שמאל ציוני. נכון. וזה מפלגת העבודה נמחקה, זה נכון. העניין. אבל במהותה, אנשים שיושבים בוועידה, הם אנשים מאוד מתונים, והם אנשי מפלגת העבודה, קלאסים, רבים מהם אנשי פריפריה. דינה, אני בעד הכניסה שלהם לממשלה, אני חושב שזה מתבקש, מאחל להם כל טוב והכל בסדר, למרות שהם מקבלים מחיר מופקע, אבל בסדר. אבל אמרתי בתחילת התוכנית, אני לא יודע אם שמעת את זה, אם היית בו בקשב שם ממצפה. אותם לא יציגו כתאבי שלטון כמו את הליכודניקים, כמו מרכז הליכוד, ותמיד במרכז מפלגת העבודה מצביע בעד כניסה לממשלה, והג'ובים והתפקידים. צריך לזכור את זה. אני חושב שכסחו להם את הצורה. אני חושב שהשמאל הרי מאז אוסלו הוא פוסט-ציוני, וכל האנשים הלאומיים והציוניים משתיקים אותם ודוחקים אותם. מעדכנים אותי, אבל שיש החלטה מעניינת של בג"ץ עם ציוץ של אבישי גרינצייג. אפשר לראות אותו בבקשה את הציוץ, אם זה בסדר מבחינתכם? עוד לא מוכן? אז מה אנחנו נעשה? נשאיר הנה מה טוב ומניים בינתיים? נדבר על זה שהשמאל הלך לאיבוד, והוא כבר לא ציוני. עצם המינוי שלו, בניגוד לדעת היועץ המשפטי ובהקפצה מהשורות היותר מרכזיות והפחות גבוהות במשרד המשפטים, מהווה התערבות פוליטית ופגיעה במערכת החוק והמשפט. זה לא מינוי סביר. טוב, תראו, מלחמת עולם, דן אלדד, מנדלבליט, עצומות של עורכי דין, עשרות הצביעו, חתמו, שהם מאמינים לחלוטין וסומכים על מנדלבליט, הרי הוא כבר לא היועץ המשפחתי, עכשיו כל מה שהוא אומר זה תורה מסיני, היום, הערב, לפני איזה שעה, שעתיים, יצאה עצומה נגדית של עשרות עורכי דין שתומכים באלדד. אגב, מישהו צייץ, ואני חושב שזה נכון, לשים לב שם לשמות המשפחה. סליחה שאני אומר את זה, אבל זה קיים עדיין. מזרחים ואשכנזים. איפה יש הרבה מזרחים ואיפה יש הרבה אשכנזים. ואידך זיל גמור. כן, רבותיי, מה אתם אומרים? ארי. שמע, זה כאילו, אין כבר מילים באמת לתאר את מה שאנחנו רואים פה, למעט כאילו באמת בורדל של החבורה הזאת. אגב, עוד עדכון, ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, פנה למבקר המדינה, במכתב סודי, פנייה סודית. באמת, אין חוק, אין סעיף, אין משהו שהם לא צפצפו עליו, באמת, הם רמסו הכל בדבר הזה. ואין לי אלא רק לשמעתי היום, נדמה לי, את דניאל פרידמן, שאמר שכאילו, אתה יודע, על המינימום של המינימום, מנדלבליט לא יכול להוציא מכתב כזה כמו שהוא הוציא, כי הוא נגוע בעניין. זאת אומרת, כאילו, ברמת, הוא אפילו לא, אסור לו. אתה בא על עניין, ולכן אסור לך זאת. אבל אין הכל נמחק, הכל נרמס. באמת, זה אין לי מילים. אתה יודע שההבדל המדהים בין ארצות הברית לישראל, שבארצות הברית באמת יש דיפ סטייט, אוקיי? זה משהו שעושים מאחורי הקלעים, ובישראל זה פשוט מדינת מעל. זה שכבת פקידות עם שכבת משפטנים שאיבדו כל בושה. עכשיו, הם מצפצפים על חוקים, זה באמת, זה כבר לא רק שופטי בג"ץ, זה יורד לכל השכבות. ויועץ המשפטי לממשלה יודע שיכול לעשות מה שהוא רוצה, כי הוא מקבל גיבוי מתוך מערכת פוליטית שפועלת בפוליטיקציה השנון. תראה, כמעט כל הפרקליטות התייצבה לימינו. אבל בוא נהיה אופטימי. אבל אחדות דעים הזאת זה דבר שהוא כל כך מפחיד. האם אין צדיק בסדום? פה בשולחן שלושה אנשים אפשר להתווכח על כל דבר.
דבר. איך כל הפרקליטים מסכימים אחד עם השני, וכל משפט אני מסכים אחד עם השני. וזה מה שטוב, כי הם יורים לעצמם ברגל, אקדמיים משובטים, זה פוטש. דינה. הם חמולה, אני אומרת את זה הרבה זמן, הם חמולה. עצוב לי שוב שכאן, גם כאן, השמאל לא מבין את המשמעות של החמולה הזאת, שהיא חמולה אשכנזית, לבנה. היא חמולה במובן גם שזו משפחה, אתה רואה את קשרי המשפחה שם, אין לי מה להגיד על הדבר הזה. מה זה? למה את חושבת שהוא לא מבין השמאל? הוא מבין את זה. השמאל לא מבין, כי השמאל שוב, ואתה, תיחסו עליי שוב, אבל אני אגיד את זה, מקשר את הסיפור הזה לכן ביבי, לא ביבי, בסוף זה מתנקז לשם, במקום להסתכל על מערכת שהיא מערכת שאין לה אף אחד שמבקר אותה, היא מאוד מסואבת, היא מאוד מקומבנת, ואף אחד לא פוצה פה. עכשיו, אני רואה את זה מלמטה, אני רואה את זה מהאנשים החלשים שמגיעים למערכת הזאת וצריכים להוריד את הראש וחוטפים פעם אחרי פעם, כשאין מי שיבוא ויבדוק מה קורה בקומבינות שבין השופט המחוזי בבאר שבע לתובע, כל מיני אלפי תלונות שיש כאלה, ואין מי שיתפק את זה. הייתה הסצנה בדיון, באחד הדיונים האחרונים בבגץ, על האיכוני שב"כ, שחנן מלצר שואל את המדינה, מי, כמה, למה, ואז הוא מציע רעיון שהוא להעמיד שופט בדימוס שיעמוד בראש הוועדה הממשלתית הזאת. טוב שהוא לא אמר אהרון ברק. כן, לא, יש עוד, יש הרבה חברים לסדר להם לפני אהרון ברק, אהרון ברק צריך דברים גדולים. ואתה רואה את זה, ואתה אומר, כאילו, תשמע, זה, כאילו, אין מה לחשוב אחרת, חוץ מזה שהוא חושב, איך הוא מסדר ג'וב לחבר, והכל נשאר בתוך המשפחה. לא הייתה, לא הייתה, זה היה מופרכת כזאת מעולם. תראה, הם ביטלו הרחוקים פה לטיפול במסתיינים כמעט 10. הפגנה שעכשיו... אוקיי, בואו נראה את הציוץ של אברהם גרינצייג, בבקשה. לא, באמת, איך אני יכול לקרוא את הדבר הזה, רבותיי? בקצרה, העתירה של עדאלה והרשימה המשותפת נגד שימוש בכלים הטכנולוגיים של שב"כ לאיתור חולי קורונה התקבלה. הממשלה תוכל להשתמש בזה רק אם תקדם הליך מיוחד בחקיקה. בתרגום חופשי, בג"ץ תוקע מקלות בכלי המאבק הכי אפקטיבי בקורונה. אוקיי, מעניין. אוקיי, מעניין. עדאלה זה גוש האומה על ידי ממשלות זרות. זה אומר משהו לגבי ההסכם של הממשלה. שנייה דינה, שנייה דינה, מה אתה אומר? אני רק רוצה להבהיר שארגון עדאלה זה ארגון שממומן על ידי ממשלות זרות. והקרן. והקרן החדשה, כמובן. והרשימה המשותפת רשימה אנטי-ציונית. כלומר, שתבינו, ובג"ץ פותח את שעריו, הכל מותר. אז זה היה. פשוט הזיה, זה פוטש, שוב, זה פוטש. אנחנו נמצאים... אבל אתה דיברת בתחילה, איפה אנשי, איפה נציגי הימין שלא דופקים על השולחן? אנחנו עוד נגיע לזה. אוקיי, תשמעו, אוקיי, זה ציוץ של גרינצייג, אני לא יודע אם זה מה בדיוק ההחלטה שם, אבל אם מפסיקים פה עכשיו להקן חולים בהחלטה של בג"ץ, נראה לי מאוד מוזר, אבל מתחבר לדיון שלנו מקודם. זה, כן. נכון, זה. מוזר, מאוד הגיוני, אבל... מה את אומרת, דינה? אני אומרת שלא רק שזה מתחבר, זה גם אולי איזשהו פרומו לקראת ההחלטות שלהם לגבי הסכם הרוטציה והסכם האחדות, שלדעתי הם הולכים להתערב בגדול, בלי להתבלבל בכלל. אני שומעת את כל האנשים שאומרים שהם לא התערבו, הם ייתנו לממשלה להתחיל לתפקד, אני לא חושבת ככה. אני חושבת שהם הולכים להתערב, הם הולכים לרסק את ההסכם הזה, והם הולכים לקחת את מדינת ישראל. אני חושבת לשמחתו של ראש הממשלה, כן, הוא ייתן את ה... הוא יהיה די מבסוט מזה, זה לא רע בשבילו, אבל הם הולכים לקחת את מדינת ישראל לבחירות רביעיות מתישהו באוגוסט-ספטמבר. ככה זה נראה בעיניי. רק שבעיניי זה אפילו הרבה יותר גרוע מזה, כי זה לא בחירות רביעיות. זה שופטי בג"ץ באופן מודע סוחבים את מדינת ישראל לכיוון של אנרכיה, פשוט אנרכיה. וזה דבר שהוא מפחיד, כמעט 80 חברי כנסת סגרו עסקה. אני לא בטוח שנתניהו לא... לא משנה. לא רוצה את ההחלטה הזאת. נתניהו לא האישו. האישו זה ששופטי בג"ץ לא מצייתים לחוק. טוב, בוא נעבור למציאץ. בוא נעבור למציאץ. לא בפעם הראשונה. מציאץ. מי צייץ? עקיבא נוביק צייץ, או יותר נכון העין השביעי צייצו. השאילתה של עקיבא נוביק, המבחן של שאילתות עיתונאיות הוא לא המניע להגשתן, אלא הרלוונטיות של המידע שהן מבקשות לחשוף. וזה בעצם מתוך מאמר של בן זימן? של נדמה לי של בן זימן. שנכנס בעקיבא נוביק על אותה שאילתה שגרמה למלחמת העולם בין מנדלבליט לאלדד, ובעצם העין השביעית, שזה אתר, גוף שהוא למען התקשורת, למען חופש הביטוי, למען חופש הדיבור, למען עיתונות חופשית,
נכנס בעיתונאי שמגיש שאילתה לפרקליטות, זה דבר מדהים. זה, איפה זה לא אותו דבר הזה? איפה זה? כאילו, כמה אפשר? כמה אפשר? תראה, מה שמדהים זה ש... הם באים והם אומרים שעקיבא נוביק בעצם משרת אדונים פה, כן? זה ברור. שעקיבא נוביק עושה את העבודה השחורה או הלא שחורה של אמיר אוחנה בפועל. כן. זה העניין כאן, וצריך להתייחס לזה רגע. אתה יודע, אני עוד פעם, אני... מאוד מעריכה את, אני לא קונה את זה כי אני מעריכה את עקיבא נוביק, אני חושבת שהוא עיתונאי מעולה, אבל יחד עם זאת, אתה יודע, זה מגיע בזמן כזה, מישהו העביר את זה, מישהו העלה את זה מהאוב, השאילתה הזאת היא לא סתם מגיעה מ-out of nowhere, כן? ומה הבעיה עם זה? מה הבעיה עם זה? למה? זה פשוט לא יאומן. שהשמאל לא מוכן שעיתונאים שאלו שאלות. אלא אם כזה משרת אותם. הוא רוצה לסתום את הפה. אתה יודע מה זה סתימת פיות? זה סתימת פיות, זה פשוט דבר מדהים. זה פשוט לסתום פיות. תראה לאורך כל הדרך. להוריד את הפרופיל, להוריד את הכתב, להוריד את העיתונאי, עמית סגל צריך להעיף אותו, צריך לפטר את ההוא, צריך לסתום את הפה להוא. דבר מדהים. זה בדיוק הסיפור. הם בעצם רוצים לשלול לאנשים את הלגיטימציה לדבר. מהרגע שאתה נמצא בצד מסוים, אתה פסול. וזה לא שהעמדה שלהם לא באה לידי ביטוי. ברור, הם לא מסוגלים לשמוע משהו. עכשיו, תראה, התקשורת מספרת לעצמה כל הזמן שהם איזה קבוצת מלאכים שאין להם אג'נדה והם בוחרים באופן אובייקטיבי דברים. זה התרגלנו עד היום להתמודד עם השקר. עכשיו בנזימן לקח את זה צעד נוסף. הוא גם יודע לנחש למה עיתונאי אחר פנה. עכשיו, אני שעוקב קצת אחרי התקשורת ומסתכל גם אחרי דיווחיו של עקיבא נוביק, אם אני צריך לשפוט על פי הדיווחים שלו עד היום, הבן אדם שם כחול לבן, לא יותר מזה, שום דבר לטובת הימין, שום כלום. שאילתה אחת, הם באמת לא מסוגלים לשמוע שום דבר. זה... כבר אין מילים, זה כאילו להגיד כל פעם את אותו דבר, אבל זה כן, אלה זה... וזה עולם שאתה חי, אגב. עולם חשוב. אני ממש חושב, אגב, שזה סטייל, זה סטייל, זה פשוט המחנה הלאומי, שהוא מחנה שמרני, אפילו תראה פה הפטריוטים, כל כך קל לראות את זה, שתמיד מקפידים, להביא פה איזשהו איש שמאל, ערוץ שמזוהה עם הימין, המחנה הלאומי, תמיד יהיה מישהו שהוא שמאל. איפה בערוץ 12 יש לך בכלל דבר כזה? לא, אתה לא יכול להגיד שהמצב היום זה כמו שהיה פעם. לא היה כמו פעם, אבל אתה משנה, שזה אחד מול חמש. גם יש לך את קלמן ליבסקין, אז תמיד יהיה לו איזשהו בייביסיטר. אני לא מבינה איפה אתם חיים. מה את אומרת, דינה? אחד, חמש יהיה לו. אתם בלנלנד קצת, כאילו, א', אני חושבת שבאולפנים אתה רואה הרבה הרבה יותר כתבים, ואנשי דעה וכולי שהם גם ימנים, גם בערוץ 12. זה שפעם לא היה כלום, לא אומר לך שיש היום זה נותן. אחד לחמש זה לא דיון אובייקטיבי. אחד לחמש זה לא דיון אובייקטיבי. ושבועז ביסמוט פותח את הפה וכולם עליו כאילו זה ספורט, אז מקסימום אנחנו נהנים על זה אחרי זה בטוויטר ובפייסבוק. זה לא נכון, וזה לא הוגן. זה לא הוגן, אנחנו רוב בעם, סליחה. למה שלא ייתנו רוב, שיתנו רק שוויון. כן. טוב. טוב, רבותיי, בסדר, הוצאנו את מרערתנו החוצה, וזה צריך להגיד תודה לעין השביעית שאפשרו לנו. מה שאני כועס זה שעכשיו העין השביעית, אנשים זוכרים שהיה פעם כזה דבר, אתה מבין? כאילו זה חזר לתודעה, כי אף אחד, איפה הם? פעם זה היה איזה משהו, איפה הם היום? שיקראו את אתר פרספקטיבה. לא בטוח, הם קצת כמו כתבי העת של מובילי המחנה, של מובילי האג'נדה. מהירים את האור. מהירים את האור. מי כתב בימים האחרונים, אנחנו האור, אנחנו הצד של האור, ואנחנו זה. יקיר אל קריב לדעתי, שהוא דיבר על גנץ, שבזמנו הם ראינו בידיעות אחרונות את גנץ, והוא לא היה לו תשובה לשום דבר, אבל רק עכשיו, אחרי שהוא בגד, אז הוא מוציא את זה. ראיתם את זה? כן, כן, נפלא. טוב, פרסומות, פרסומות תחזור אחרי זה. יש עוד כמה דברים. היוש, תודה שחזרתם. העבודה, אמרנו לכם, סגרה שהיא נכנסת לממשלה, אז בואו נתקדם. A couple of months from now, I'm confident that that pledge will be honored, that we will be able to celebrate another historic moment in the history of Zionism. A century after San Remo, the promise of Zionism is being realized. It's being realized because we never stop fighting for our rights, and your efforts are part of that fight. היום 100 שנה להסכם סן רמו, זה דבר מדהים. קודם כל, כל השטח הוא שלנו, כן? כל השטח הוא שלנו, בכלל, לפי החלטות. אבל בסדר, מאז השתנו כמה דברים, נעזוב את זה עכשיו. סליחה שאני כותב, אתה אומר שאני כותב. לא, נתנו לירדנים, עשו הסכם עם הירדנים, נתנו לירדנים, הסכם ישראל עם ירדן, נתן להם את השטח. אתה יודע, אבל שהסכם... כי עבר הירדן הוא שלנו. בטח. עבר הירדן הוא שלנו. כן, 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 הסכם של סן רמו, אגב, על פי המשפט הבינלאומי היבש, הוא עדיין בתוקף באופן מוחלט. קראו לה, להסכם סן רמו, הרי
המגנה קארטה של היהודים בזמנו, שזה כאילו החירות. נכון. אז זה דבר שהוא מדהים. אגב, אז אם תרצו, עשינו באמת יום שידורים מאוד מיוחד. יישר כוח. למאה שנה לסן רמו, כי אנשים תמיד מדברים על הזכות ההיסטורית והרוחנית, אבל צריך לזכור שיש גם את הזכות המשפטית שמגבה את מדינת ישראל. טוב, בוא נהיה, אתה יודע, בינתיים יש לנו אנחנו... מהכל. אני נסתפק בינתיים בסיפוח של היישובים היהודים ביהודה ושומרון, כן, ובבקעת, כן, הירדן, ונתניהו, כן, אומר היום לאבנגליסטים, טוב, זה קהל שהוא, אתה יודע, זה מה שהוא רוצה לשמוע גם, אבל הוא אומר להם שהוא הולך לעשות את החלת הריבונות. כן, דבר שאגב קורה באיחור. זאת אומרת, אני חושב שגם לא צריך לחכות לארצות הברית, זה המהלך הכי דמוקרטי בעולם, זה להחיל ריבונות על היישובים ביהודה ושומרון. מי חלם שאוניברסיטת אריאל צריכה כדי להרחיב את בנייניה לקבל אישור מאלוף פיקוד? זה דבר שהוא לא דמוקרטי, ואת זה צריך לעצור. אני מקווה שאנחנו גם אם דונלד טראמפ ייכנס לאיזשהו משבר, עדיין העגלה הזאת כבר כן תגיע ליעדה, והיא החלת ריבונות ביהודה ושומרון, זה מה שצריך לעשות. טוב, חוץ, האמת שכאילו אני פחות מכיר את המאורע ההיסטוריה, ולכן כאילו רק אציין ש... זה שלא שמעתי על זה היום שום דבר, וזה לא אומר שלא היה, זה... לא עוקב אחרינו בפייסבוק? לא, אז אני מדבר לא בפייסבוק, אתה יודע, תקשורת כללית כזה, והם לא בדק, לא עשיתי מדע מדויק, אבל זה שזה לא היה, זה קצת אומר משהו על הערך שלנו, את ההיסטוריה של עצמנו. על הנרטיב שאנחנו אימצנו, וכמובן, כמובן, זה ברור. בבקשה, דינה. דינוש? שומעת אותנו? כן, רגע, אני שומעת אתכם, כן. אני רק רוצה להגיד שאם לא שמתם לב, אז היה קמפיין די גדול של הרשות הפלסטינאית נגד הסיפוח כשהם מפעילים הרבה מדינות אירופאיות. אני חושבת שאתם קצת שמחים מוקדם מדי. אני, עוד פעם, אני לא באה ואני אומרת שאני ממש נגד הסיפוח, אבל זו שמחה קצת מוקדמת, מתן. זה לא הולך לעבור כל כך בקלות. אני רוצה... אני מצלמת אתכם גם! הכל מצולם! רואים אתכם בדיוק בצילום. טוב, תמונות של ילדים חרדים מורידים דגלי ישראל. זה נראה לי כמו ירושלים. אבל אני לא בטוח בזה. מה קורה? ארי, למה אתם עושים את זה? למה להוריד דגלים? תשמע, האמת שנראה לי שאני גם הורדתי פעם בתור יום איזה דגל שניים. כן, רציתי את הדגל. תראה, אני חושב שיש משהו, אתה יודע, בסוף, זה מישהו לא הגדיר את החברה הישראלית כארבע חבלים, שכל הזהות של כל אחד... הנשיא. לא הנשיא. לא מצטטים אותו. הזהות של כל קבוצה היא בהתנגדות לקבוצה השנייה. ובסוף זה איזה משהו מובנה, וילדים חרדים, הם נמצאים, הקבוצה שלהם היא הקבוצה שלא בצד של הציונות, במובן הסמלי, אפרופו הסיפור של חב"ד וכל מיני כאלה. אז זה מעשה קונדס, זה שואבות, זה לא ראוי, זה דורש חינוך נגד, אבל בזה זה מסתכם, וכשאישה מבוגרת מהירה להם, זה גם קצת קורע את הלב, כי אתה רואה את החשיבות של הדגל בעיניה, ואתה רואה את הילדים שלא מבינים כלום. צריך להגיד ביושר שמצד שני, יש המון חיבור של ביום הזיכרון של חרדים שעושים טקסים וכל האתרים החרדים. תחנת הרדיו קול ברמה פתחה יוזמה שכל חרדי לוקח באמצעות אמירת פרקי תהילים מאמץ חלל ואומר קורא עליו תהילים ומשניות וזה, אז זה לגמרי קורה. כן, וזה הרוב. דינה. אני חושבת שתופסים את השוליים של השוליים. נכון. אני מרגישה שהציבור החרדי עובר בתקופה האחרונה באמת... סוג של מהפכה שחיכינו לה כבר הרבה זמן, של גם הקשר המאוד בלתי אמצעי עם חיילי צה"ל, שברוב המקרים היה מאוד מאוד חיובי, וזה בלשון המעטה, היו שם דברים מאוד מרגשים. ואני חושבת שדווקא להראות את הילדים האלה זה באמת להיתפס לשוליים של השוליים של השוליים. הפוך לדעתי. אני באופן כללי חושב שכל אדם שמאמין בניסים, בשם יתברך, רואה את מדינת ישראל באמת כנס פלאי, הקורונה זה כאילו כמו לראות את עשר המכות במצרים, אתה ממש רואה ניסים גלויים. וזה מדהים, נכון, יש פה קומץ כזה, צריך להיכנס לו בצורה, אבל אני מסכים עם זה שהחברה החרדית נחשפת, גם בגלל הקורונה, בבני ברק, שהם יחשפו לחיילי צהל, ראינו את האהבה, וזה גם מרשים. אוקיי, בוא נמשיך בבקשה. מצייץ. מצייץ, שר התקשורת, דודי אמסלם,
מתייחס למה שכתוב למטה, לראשונה תשדיר המזמין לטקס הזיכרון הישראלי-פלסטיני מושמע ברדיו, ברדיו תאגיד השידור הישראלי. אוקיי, זה לא שהשידור מושמע, אלא יש תשדיר שמזמין לטקס, והוא אומר, אנחנו יודעים כאן לליקוי מאורות חמור, טקס אלטרנטיבי ושנוי במחלוקת, בלשון המעטה, ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, מקבל הכשר וקידום בתאגיד השידור הישראלי הציבורי, חללי צהל לא יושבו למחבלים. תראו, לדעתי, בחוק של התאגיד לא עושים פרסומות על דברים שנויים במחלוקת. יש שם איזה הלכת של תורה מסיני כזאת, אני לא יודע איך הם ישרו את הדבר הזה. אני לוקח על עצמי, אגף המשפטי שלי, אם תרצו, יפנה ויבדוק את זה, וילחם נגד זה, ונגיד גם למה. כי קודם כל, מי שמממן את הדבר הזה זה ממשלות זרות. כן? וגם זה נוגד את החוק. כי יום הזיכרון זה גם לזכור את הגבורה. במותם ציוו עלינו את החיים. והם, אנשי השמאל הקיצוני הזה של האיחוד האירופי, מממנים פה משהו, לבנות פה כאילו סולחה בין יהודים לפלסטינים, שזה כאילו אפרטהייד, זה כאילו הסולחה בין הלבנים לשחורים בדרום אפריקה. זה הרציונל מאחורי זה. ואנחנו צריכים לומר לא, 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 לא. הלוחמים שלנו שהגנו על מדינת ישראל, ובמותם ציוו עלינו את החיים, אנחנו נזכור את הגבורה, ולא נתחבק עם משפחות של מחבלים פלסטינים שהלכו ורצחו ילדים. אוקיי, תודה. אנחנו עוברים לתקתק אותה. תקתק, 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 יאללה, תקתקו אותנו. קדימה, אריה, אתה ראשון. דבר. מיד אחרינו מגיע יאיר נתניהו כאן לאולפן הפתוח, וזו הזדמנות קצת להתייחס לכמה ציוצים שהוא כותב לאחרונה בטוויטר, והוא מדבר, מתייחס לתקשורת, למדיה. הוא כותב על זה שהעיתונות הלכה כבר מאחורינו, וצריך להיכנס למדיה ולטלוויזיה וכל הדברים האלה. יש נטייה קצת לזלזל ברעיונות שלו, אבל אם אנחנו מסתכלים עד היום לאחור, אלה הרעיונות שהביאו את הימין קדימיה, כן? הסושיאל, המדיה וכל הכלי תקשורת החדשים שנותנים. נתן. שלום חברים נכבדים, ציבור יקר, תקשיבו, מדינת ישראל נמצאת על סיפה של פוטש אמיתי של מערכת המשפט. בגץ עוד הפעם ועוד הפעם פוסל חוקים, והוא מתכוון בקרוב מאוד לדון בהסכם קואליציוני של איזה 80 חברי כנסת שביחד רוצים להקים ממשלה. זה דבר שלא היה כדוגמתו. עכשיו אנחנו, הציבור, נזעק את הזעקה ולא ניתן לדבר כזה הזה לקרות. אבל אני קורא לכל אחד מאזרחי ישראל לא לוותר. איי, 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 למה אתה חותך? דינה. אני אתן לך את הדקות שלי, אבל אני דווקא רוצה לדבר רגע על הבנקים. כן, כן, דברי. אוקיי, אז אני חושבת שמה שהולך פה בשבועיים האחרונים, ואנשים לא כל כך מבינים למה זה לא יוצא, כי התקשורת די מעלימה את זה, זה איזושהי התנהלות ממש נוראית ומכוערת של הבנקים, כשאני שומעת על מקרים שהם לוקחים 15% ריבית, שזה ממש ריבית נשק של שוק אפור, ומנצלים את המצב המאוד קשה שלנו. אנחנו, הציבור הזה, אוקיי, טוב, חתכו אותך, דנוש, חתכו אותך. לפני שאנחנו עוברים, אתה תסיים את מה שרצית להגיד. אז אני רק רוצה לומר שאני רוצה שהציבור הישראלי לא יעשה הנחות לנבחריו. אנחנו נפגין בכיכרות ונפגין מול בגץ, אבל הנבחרים צריך לדרוש מהם לעשות את אותו דבר. אוקיי, טוב, חברים, יש לנו עוד אייטם על יום העצמאות, או שאנחנו נפרדים פה בשירת ההמנון? ערב יום העצמאות ה-72. אוכלוסיית ישראל מונה קצת יותר מ9 מיליון נפשות, כך פרסמה היום הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, כאשר 74% מתושבי המדינה הם יהודים. מיום העצמאות שעבר גדלה אוכלוסיית ישראל ב-171,000 בני אדם, בתקופה זו נולדו 180,000 תינוקות ו-32,000 עלו ארצה. רק בשביל הפרופורציה, בשנת 1948 מנתה אוכלוסייה כ-800,000 נפשות בלבד. ושיהיה לנו 600,000 יהודים. 600,000 ב-48. כן. כמה יצאו מצרים? תודה רבה שהייתם איתנו. מתן פלק, תודה רבה. ריגל הר, תודה רבה. דינה דיין במצפה, תודה רבה גם לך שהיית איתנו. וגם לכם שם בבית. אנחנו מחר ערב יום הזיכרון. אנחנו לא נהיה פה, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. לפי מה שהבנתי שמסתובב פה כבר יאיר נתניהו. יאיר! יאיר, מה העניינים? הכל בסדר? יפה. הוא פה? הוא אחרי הפרסומו, אחרי זה, אחרי שמחליפים. ביי, להתראות.